פרק ה' במה בהמה יוצא ובמה אינה יוצא, יוצא הגמל בבשר ונעקה וחתם ולובדקים בפרומביה וסוס בשר וכל בעלי אשר יוצאים בשר ונשכים בשר ומזין עליהן וטובלין במקומן. בעז חמור יוצא ומרדס בזמן שהיא קשורה לו, זכרים יוצאים לבובין, רכילוס יוצאוס שחוזוס, כבולוס וכבונוס, העזים יוצאוס צרורוס. רבי יוסי אוסר בכולן חוץ מן הרכילין הכבונוס. רבי יהודה אומר עזים יוצאוס צרורוס לייבש אבל לא לחלב. גמול ובמה אינה יוצא, לא יצא הגמל במטוטלס, לא עקוד ולא רגול, וכן שאר כל הבהמות. לא יקשור גמלים זה וזה וימשוך, אבל מכניס חבלים לסוך ידו וימשוך, ובלבד שלא יכרוך. ד' אין חמור יוצא במרדס בזמן שאינה קשורה לו, ולא בזוג אף על פי שהוא פקוק, ולא בסולם שבצווארו, ולא ברצוע שברגלו, ואין התרנגולין יוצאים בחוטין, ולא ברצוע שברגליהן, ואין הזכרים יוצאים בעגלה שתחת העלייה שלהן, ואין הרחלים יוצאוס חנונוס, ואין העגל יוצא וגימון, ולא פרה באור הקופד, ולא ברצוע שבין קרניה. פרסו של רבי אלעזר בן עזריה, הייסה יוצא ברצוע שבין קרניה, שלא ברצון חכמים.